לכן, ילדים שלמעשה גדלים היום עם מה שנקרא ילדים חד-הוריים, ילד חד-הורי, הרבה פעמים הוא מרגיש שהוא בודד, שהוא נזנח, שלא אכפת לאף אחד ממנו. עכשיו אתה נפגש איתו, מה אתה אומר לו? אני אוהב אותך, אני אקנה לך, בוא נלך פה, אתה נמצא איתו כמה שעות וכולי. זה לא באמת מה שהוא צריך. בעזרת השם, הנושא שבקשתי לשוחח עליו הוא נושא טעון מאוד, גם במפגש לא כל כך פשוט. אני מקווה שתהיה לי סייעתא דשמיא גדולה לתת את הכלים שיועילו גם במצבים שלכאורה המצבים הם לא פשוטים. זאת אומרת, המצבים עצמם גורמים לבעיות. ולקחת מצב ממקום של בעיה ולהפוך אותו למקום של הצלחה, זה אפשרי, אבל זה צריך סייעתא דשמיא גדולה. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שאזכה להיות שליח טוב, להעביר את המסרים כמו שצריך. הנושא שנתבקשתי לשוחח עליו זה הקשר של ההורים והילדים במצב שהבית לא מתנהל בצורה הראויה. זאת אומרת, הבית הוא לא רגיל, אין אבא בבית או אין אמא, שזה מצב לא פשוט בכלל. וננסה בסייעתא דשמיא לראות ולהתבונן קצת בצרכים של הילדים עצמם, כי אולי אם נבין את הילדים וננסה עד כמה זה אפשר להיכנס לתוך העולם של הילדים במצב הזה, אז אולי נבין מה הם הצרכים שלהם ומה אנחנו יכולים לתת להם במצב הנתון שהם נמצאים. כי בכל מצב יש מה לעשות. ולא תמיד האדם צריך לשאול את עצמו עד כמה אני יכול לעשות. אדם, אתה צריך לעשות את מה שאתה צריך לעשות. את השאר בכוח הקדוש ברוך הוא יעשה. מבחינת גם, הבא להתאר מסיים לו. אז בראש ובראשונה, נבקש להעלות כאן סוגיה קצת עמוקה, שהסוגיה הזאת מבארת למה הקדוש ברוך הוא חילק את החינוך של הילד בין האבא לבין האמא. הרי זה ידוע שאבא נותן לילד דברים מסוימים מבחינה נפשית, ואמא נותנת דברים גם כן מסוימים וגם שונים. לאבא יש את התפקידים שלו, לאמא יש את התפקידים שלה. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא חילק את הדברים? למה הקדוש ברוך הוא, למשל, אמא נותנת לילד יותר את העולם הרגשי, את הקשר, את האהבה. ישנם תהליכים שהנפש עוברת בתחילת החיים. לא כאן המקום לפרטם, כי זה לוקח הרבה זמן. שיש מצבים שאמא נותנת חלק א', חלק ב', חלק ג', יש חלקים מסוימים שאמא נותנת אותם. כמובן שגם אבא נותן אותם, אבל לא הרי האבא כהרי האמא. מצד שני, ישנם דברים שהתפקיד של האבא הוא לבנות בנפש הילד את החלקים שלו. בספרים הקדושים מובא בארי הקדוש שהנשמות של ההורים נמצאות בתוך הילדים. כך אומר הארי הקדוש. הנשמה של האמא נמצאת בתוך הילד והנשמה של האבא נמצאת בתוך הילד. וכשהאמא מתפקדת בצורה הראויה, אז היא מעוררת את חלק האמא שבילד, שזה עולם הרגשות. וכשהאבא מתפקד בצורה הראויה בתוך הבית, זה מעורר את החלק של האבא בתוך הילד. עכשיו, ברגע שאחד מן הצדדים לא מתפקד, זה יוצא שיש התמודדות בתוך נפש הילד. זאת אומרת, לילד יש לו בעיות עם עצמו, כי יש לו חלקים שנמצאים בתוכו, שאפשר לומר שלא עוררו אותם, או שלא הוציאו אותם מהכוח אל הפועל. אז קודם כל חשוב מאוד לדעת מה התפקיד של האמא ומה התפקיד של האבא. אבל עוד יותר חשוב לנו כרגע לדעת למה הקדוש ברוך הוא חילק את זה לשני הצדדים. וזה מידע מאוד מאוד חשוב. למה הקדוש ברוך הוא חילק את זה
למה אבא לא יכול לעשות את הכל, ואמא יכול לעשות את הכל? למה אביי, שהוא היה יתום, הרי מה זה אביי זה אשר בחי ירוחם יתום, אביי שהיה יתום, אז הוא היה יתום מאבא ומאמא, אז הדוד שלו, שהוא היה רבי, הוא למעשה היה אבא שלו. הוא לקח לו אימא, יש 17 פעמים בתלמוד, אמרה ליהם, לקחו לו אימא. למה רבא לא יכול לעשות את כל העבודות? בגלל שאבא לא יכול לעשות. יש דברים שייכים לאבא, יש דברים שייכים לאימא. וצריכים לדעת את הדברים הללו. גם, נאמר שאין אימא, ואבא צריך לעשות את שני הדברים, וגם כשאין אבא, או בבית, אז צריכים להבין את הדברים הללו. אז נתחיל מכאן. אני חושב שאם נבין קודם כל את המנגנון של הילד, אז נוכל אפילו להיות מחנכים בעצמנו. להבין לבד מה הילד צריך, מה אני יכול לעזור לו. וזה כמה שלבים. אז השלב הראשון הוא כך. ובתשעת החודשים יש מאמר חז"ל, דרש רבי סמלאי, נר דלוק על ראשו, וצופה מסוף, ומלאך מלמדו תורה, וצופה מסוף העולם ועד סופו, ואין לך ימים שאדם שרוי בטובה יותר מאותם הימים. זאת אומרת, עובר בתשעת החודשים, יש לו את הימים הכי טובים. למה? למה יש לו את הימים הכי טובים? למה? אנחנו יכולים להגיד כי הוא לומד תורה וכולי. מצד שני כתוב שהוא גם חי את העולם שלנו. ילדים בתשעת החודשים, הורים לא יודעים מזה. הם חיים את הסביבה, הם יודעים היטב היטב מה הולך בבית, אם רוצים אותם, אם לא רוצים אותם. זו תורה בפני עצמה. אלא מה? מה גורם לאדם בחיים להרגיש לא טוב? מה שגורם לאדם להרגיש לא טוב זה תחושת החסר. חסר. אחד מרגיש את תחושת החסר בפרנסה, אחד מרגיש את תחושת החסר בחברה. וכל אדם, תראה בן אדם, אתה שואל אותו, למה נפלו פניך? זאת אומרת, כי לא טוב לי. למה לא טוב לי? כי אני צריך את זה, כי חסר לי כך. כל אחד באשר הוא. ילד בתשעת החודשים, הוא נמצא במצב, לא חסר לו כלום. מבחינתו, להשאיר אותו נאמר בחודש השביעי, להישאר כל החיים איכשהו, וטוב לו. לא חסר לו שום דבר. לא חסר לו כלום, אוכל הוא מקבל מאמא שלו. תורה הוא מקבל מהמלאך, צופה מסוף העולם, לא חסר לו כלום. זאת אומרת, הוא נמצא במצב של שלמות. הוא שלם. עכשיו, מה קורה? פתאום הילד מתפתח. הוא מגיע, נאמר, לחודש השמיני. ואז הוא שואל את עצמו, רגע, למה אני מתפתח? למה אני צריך את זה? הרי טוב לי במצב שלי. אז יש לו שני מצבים סותרים. מצד אחד הוא מתפתח. וסביר להניח שטוב לו עם זה. מצד שני, הוא לא צריך להתפתח. הוא טוב לו במקום בו הוא נמצא. אז יש לו שני מצבים שהם סותרים. האם הטוב של החיים זה שאני מושלם ושלם ולא חסר לי כלום? או הטוב של החיים שאני מתקדם? שני מצבים סותרים שהילד חי בתשעת החודשים. עכשיו הילד בא לעולם, הוא בא לאוויר העולם. עכשיו נראה דבר מעניין. אמא, התפקיד שלה זה לגרום לשלמות של הילד. שלא חסר לו כלום, ושיש לו הכל, ושאמא מגינה עליו, וטוב לו, אמא אכילה אותו, משקה אותו, באמת ילד בתחילת החיים. לא חסר לו שום דבר, יש לו הכל בכל מכל כל. האבא הוא אחראי על החלק השני, של הילד צריך להתקדם בחיים. זה שייך לאבא. למה הקדוש ברוך הוא לא נתן את זה לאחד מבני הזוג לעשות את שניהם? כי אי אפשר. משום שהילד בתשעת החודשים חווה סתירה בין שני המצבים, הוא לא יכול את שניהם ביחד. אתה בא לבן אדם, אתה הבן אדם הכי מושלם בעולם, אבל תשמע, אתה צריך להתקדם. אתה סותר את עצמך, אם אני צריך להתקדם, סימן שאני לא מושלם, סימן שאני חסר. אז זאת אומרת, זה שני מצבים בתשעת החודשים שהם סותרים. הילד טוב לו והוא מתפתח. אז הוא שואל את עצמו, האם מה שטוב לי זה שאני שלם או שאני מתפתח? יש לו סתירה במוח. כשהוא נולד, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא חילק את זה לשני חלקים. חילק את זה לאמא והוא חילק את זה לאבא. הוא חילק את זה לשני חלקים שונים. ולכן, כשאמא מטפלת בילד, האבא עומד בצד. כשהאבא מחזק את הילד, דורש ממנו, רוצה ממנו עוד, לקדם אותו בחיים,
אז האמא צריכה לעמוד בצד. כשאבא מתחיל לחנך את הילד ולהעמיד אותו במקום, לא יכולה האמא לבוא ולהגיד אני אוהבת אותך. זה תשאירי לשלב יותר מאוחר. לכן הקדוש ברוך הוא חילק תפקיד של אבא הוא תפקיד אחר, תפקיד של אמא הוא תפקיד אחר. עכשיו, סביר להניח שכל אחד שיושב כאן אומר לעצמו, מה הילד שלי רוצה ממני? חום ואהבה. וזה מה שאנחנו משתדלים לעשות. אנחנו משתדלים שנפגשים איתם, להריף עליהם חום, שיגיעו של מאבא. אבל לא זה באמת מה שילד צריך מאבא שלו. ואם אתה לא יכול לתת את זה לילד, או בגלל בעיות רגשיות, או כל דברים אחרים, אתה מרגיש מתוסכל. ואתה מרגיש, אתה לא יושב בלילה, הילד שלי לא מקבל ממני את מה שצריך לקבל. אתה צריך לדעת שנכון שהוא צריך לקבל ממך גם את החלק של השלמות, שזה מה שקוראים לזה חום ואהבה, נכון, אבל אתה צריך להבין שהחלק הזה לא שייך לך. בעצם הנפש כדי לעורר את חלק האמא שבילד, זה צריכה לעשות האמא של הילד. האם האמא לא עושה את זה, זה עוד פרשה, זה עוד מפגש, זה לא שייך לכאן. מה התפקיד שלך בתור אבא? מה ילד צריך לקבל מאבא? ילד צריך לקבל מאבא חוסן וחוזק לחיים. הוא צריך להתחזק, הוא צריך לדעת שהוא יכול, שהוא מסוגל, שיש כללים, שיש משמעת, שיש גבורה, זה נקרא בספרים הקדושים, ועל זה עומד האבא. ולכן הקדוש ברוך הוא חילק את זה לשני חלקים, חלק של אמא וחלק של אבא. ואסור לדברים הללו להתערב. ברור שאמא יכולה גם לעמוד על הילדים, ואבא גם צריך לתת לילדים את מה שהם צריכים לקבל, קצת בצורה שונה, כפי שנאמר מיד. בדבר הראשון אנחנו צריכים להבין מהו תפקיד של אבא. ילד שאין לו אבא יכול להגיע בחיים שלו לשום מקום. למה? כי מבחינתו אני שולם. ילדים למשל שגדלים בבתים שמפנקים אותם, ונותנים להם הכל בכל מכל כל, פוגעים להם בחלק של האבא שלהם, לא בחלק של האמא שלהם. בחלק שלהם הם מקבלים, אוהבים אותם, דואגים להם. זה פוגע בחלק של האבא שלהם, כי ילד כזה בחיים יגיד, למה לי להתקדם? בכל מקום נותנים לי, בכל מקום דואגים לי, וכל פעם שהוא צריך להתאמץ בחיים ולתת משהו מעצמו, זה קשה לו. אבל כשיש אבא בבית, כשיש אבא שעומד על הילד ודואג שהילד גם הוא עושה את זה ממקום שהוא נותן כוחות לילד, אתה מסוגל, אתה יכול, אתה תצליח, אבל יש דמות בחיים שדורשת. זה דבר ראשון התפקיד של האבא, לפני הכל. זה שלב א'. אז אם כל אחד שיושב כאן שואל את עצמו, מה אני בתור אבא צריך לתת לילד שלי? אני צריך לתת לילד שלי חוסן. הילד שלי צריך לדעת מי הוא ומה הוא, ואני צריך, איך אומרים, לדאוג לכך שהוא יתקדם בחיים. עכשיו זה לא פשוט, אתה לא נמצא עם הילד, אתה לא נמצא בתוך מסגרת של בית שאתה יכול להגיד לו עכשיו תעשה ככה, הוא יגיד לך, רק אני נפגש איתך, אתה מתחיל להגיד לי ככה וככה וככה. אז לכן אמרתי מראש, הסוגיה הזאת לא פשוטה, היא סוגיה מורכבת. בכל זאת יש מה לעשות, בכל זאת. עכשיו נלך עוד סוגיה, עוד שלב, ואחר כך נחבר את הדברים אל הדברים שאמרנו, כדי שהם יתחברו, כי סוגיה אחת משלימה את הסוגיה השנייה. בכל זאת הרי אבא צריך גם כן לתת לילד, היום קוראים לזה חום ואהבה. אומרים שהיום יש חום באוזון והחום ואהבה שמרעיפים על הדור הצעיר, נותנים להם הכל בכל וכל כל. אבל צריכים לדעת שלא הרי חום ואהבה של האבא לחום ואהבה של האמא. וכאן יש מידע מאוד גורלי שהוא מאוד יכול לעזור. כן, אבא אומר, אני לא יודע איך זה עובד כאן, ודאי כל אחד זה משהו אחר. זאת אומרת, אתה נפגש עם הילד פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, פעם בשבועיים. מה אתה כבר יכול לעשות בזמן הזה? מה אתה כבר יכול, מה? אתה רוצה לתפוס את כל העולם, מה אתה רוצה? לחבק אותו, לשג אותו, מה? לפעמים הוא אפילו לא רוצה. מה בכל זאת האבא נדרש ממנו לעשות את החלק של האמא? זאת אומרת, איפה החלק של האבא אצל האמא והחלק של האמא אצל האבא? כי בספרים הקדושים כתוב שכשהקדוש ברוך הוא ניסר את נשמת חווה מאדם הראשון, הוא השאיר באדם הראשון חלק מחווה, ובחווה הוא השאיר חלק מאדם הראשון. כדי שכל אחד ידע שהוא צריך לעשות את התפקיד שלו, אבל גם חלק מהתפקיד של הצד השני, במינון מסוים. אז כאן נסביר.
יש הבדל גדול בין חום ואהבה של אמא לחום ואהבה של אבא. חום ואהבה של אמא זה תלוי בזמן. זאת אומרת, זה לא רק באיכות, זה בזמן. זה שנים שאמא נמצאת עם הילד ודואגת וכולי. גם אמא נמצאת עם הילד רוב שעות היום בבית, ככה היה בעבר, היום זה קצת השתנה. כי אנשים לקחו על עצמם את הכללה שבזה הטפך תאכל לחם. החלק של האבא הוא שונה מאוד. מהו החלק של האבא? היה לפני, בטח כולם פה זוכרים, שלפני שנים בצומת בשמואל הנביא, שהיה פיגוע בקו 2, 23 יהודים שמקום דמם הלכו לעולמם שם. באוטובוס שם ישבה אישה, אימא ל-12 ילדים. והיא גרה באמריקה, בסקוור, והיא והילד שלה, ילד קטן בגיל שנה או משהו כזה, שניהם נספו. היא השאירה את בעלה לבד עם 11 ילדים. אבא למען עם 11 יתומים. לא פחות ולא יותר לאחר תקופה, הוא נשא אישה אלמנה ולה 11 יתומים. אבל בסך הכל כמה ילדים בבית אחד, 22 ילדים ועוד זוג הורים. מה שנקרא, ויקרא שמו בישראל מוסד. זה מוסד, 22 ילדים, בית בין 3 קומות בסקוור. לאחר תקופה הם עברו אסון גדול. דרך אגב, מישהו לקח את ההקלטה הזאת והביא לו את הדברים. והוא פנה אליי, הוא פנה דרך החתן שלו, שכנראה גר בארץ, והוא אמר שהוא רוצה לעשות שיעור רק מה שאני הולך לומר עכשיו. אני אומר את זה בקצרה, יש להעריך בזה. אז הוא סיפר, ב10 ימי תשובה, הם עברו אסון גדול, שכל הבית שלהם, בית בין 3 קומות, עלה בלהבות. הבית עלה בלהבות. ולא נשאר להם כמעט שום דבר. עכשיו, הילדים היו בתוך הבית, אז הם קפצו מהחלונות, מהדלתות, והוא עומד ברחוב וסופר את הילדים. זה צריך מספר, ולא ידעת לפי שמות. הוא ניסה להיכנס פנימה והכבאים לא נתנו לו. בסופו של דבר, כשהוא ספר את הילדים, הוא ידע כמה ילדים צריכים להיות בבית. כשהוא ראה שכל הילדים שלו נמצאים, הוא התחיל לרקוד איתם למול האש. יש תמונה מזה. איך שהוא עומד למול האש עם כל הילדים. אז ניגשו אליו הכתבים, האמריקאים, ושאלו אותו מה אתה רוקד. הוא ענה 2 תשובות. תשובה אחת הוא ענה תשובה תורנית, זו ענה ליהודים, ותשובה אחת הוא ענה גם ליהודים וגם לגויים. ושם למעשה הוא נתן בסיס ויסוד. איזה חום ואהבה אבא צריך לתת לילד שלו. שזה באמת לא תלוי בזמן. הוא אמר כך, תראה, הבית נשרף, הרכוש שלי הלך. מטבע העולם, בן אדם במצב כזה צריך להרגיש שנחרב עליו עולמו. אני רציתי להראות לילדים שלי, שמכיוון שהם נשארו בחיים, אז מבחינתי יש לי הכל. זאת אומרת, שהם הדבר החשוב ביותר בעיניי בחיים. זו הסיבה שרקדתי איתם מסביב ללהבות האש, וזהו כדי שם שמיים למול מצלמות העיתונות בארצות הברית. ואז הם אמרו לו, תן לנו, איך אומרים, שיעור לחינוך. וראו שהוא מחנך, בגלל שדבר כך. אז הוא סיפר להם 2 סיפורים. הסיפור הראשון הוא סיפר שבאמריקה הייתה רעידת אדמה באוקלאומה סיטי זה היה, הייתה שם רעידת אדמה גדולה מאוד, והיה שם בניין שקרס תחתיו, ותחת הבניין נקבר ילד. הילד הזה החזיק מעמד עד שחילצו אותו, הרבה זמן, והוא לא איבד את ההכרה, הוא היה בהכרה. כשחילצו אותו, שאלו אותו איך החזקת מעמד, ילד מתחת להריסות, לבד. אז אמר את המשפט הבא, אבא שלי אמר לי פעם, שאם אני אאבד לו, הוא יהפוך את העולם עד שהוא יגיע אליי. זאת אומרת, תדע, כשאתה לבד, אני אגיע אליך. כי אין לי בעולם דבר יותר חשוב ממך. אז הילד אמר שהמחשבה הזאת החזיקה אותו להחזיק מעמד בחיים, על אף מה שקרה לו. זה המקרה הראשון שהוא סיפר. המקרה השני סיפר שהיה, הרעידת אדמה הייתה בהאיטי. והדבר השני שאנחנו מספרים זה היה באוקלאומה סיטי, שם היה פיגוע. וגם בפיגוע התרסק בניין, והיה ילד שנקבר תחת ההריסות, ואימא שלו הסתובבה במקום משוער שהוא צריך להיות, וצעקה כל הזמן, אנחנו איתך ואנחנו נגיע אליך. הילד שמע אותה, בסוף הוא איבד את ההכרה,
אבל כשמצאו אותו הוא היה חי, ואחר כך הוא סיפר שהצעקות של אמא שלו החזיקו אותו. אמר הרב טויבנפלד, אמר את היסוד הזה, אבא, החום והאהבה שהוא נותן לילד, זה לא שהוא נמצא איתו. וזה לא שהוא מחבק אותו, וזה לא שהוא מנשק אותו. וגם לא שהוא קונה לו, לא ממתקים ולא בגדים ולא שום דבר. זה שייך לאמא, זה שייך לאבא. מהו החלק ששייך לאבא? זה כשהילד יודע שלאבא שלו אכפת ממנו. אם ילד יודע שלאבא שלו אכפת ממנו, האבא עבר את 50% של התפקיד שלו. והפלא הגדול, שהידיעה שלאבא שלך אכפת ממך, זה גם אם הוא לא חי איתך. זה הסוד. זה גם אם הוא לא חי איתך, גם הוא לא נמצא איתך. אבל אם הילד יודע שיש מישהו שאכפת לו ממנו, זה נותן לילד את מה שהוא צריך. ואז הילד מחובר אליך, הוא מחובר למישהו יודע שאכפת לו, ואז אתה יכול בתור אבא שמחובר בילד לומר לו, אתה תצליח בחיים, תמשיך הלאה. אם אתה רואה שהילד לא רוצה כל כך ללמוד, אז אתה מחזק אותו, אתה אומר לו אין ברירה, אתה חייב ללמוד, אתה חייב לעמוד על עצמך, אתה לא דורש ממנו, כי אתה יודע שאתה לא כל כך יכול לעמוד עליו כמו אבא בתוך מסגרת הביתית, שיכול גם לדפוק על השולחן וכו'. אבל אתה עושה את זה מהמקום שלך. אם הילד יודע שלאבא שלו אכפת ממנו, זה משהו אמור לקבל מאבא. ואנשים לא יודעים מזה. אנשים חושבים גם היום שאפשר לקנות לילדים הכל ולתת להם הכל, אבל באמת הם לא נותנים לילד את מה שבאמת הילד צריך לקבל. אז האבא יכול להיות בתוך הבית והוא לא נותן לילד את מה צריך לקבל. מצד שני האבא יכול להיות מחוץ לבית, בסדר, זה לא המצב הכי טוב שיכול להיות, מה שנקרא, איך אומרים, זה ברירת מחדל קוראים לזה היום, נכון, אבל אתה צריך לדעת בתור אבא שגם בשלט רחוק שאתה לא נמצא איתו, יש אחד מהצרכים הבסיסיים ביותר שאבא צריך לתת לילד, אתה יכול לתת אותו על ידי אכפתיות, שאכפת לך ממנו, שזה אחד מן הצרכים הבסיסיים ביותר. ילד רוצה לדעת גם שאמא שלו אכפת ממנו, אבל לא זה מה שמעניין אותו. הבר סמכה זה האבא, הוא הבר סמכה. הוא סיפר, רב גוד לייזנר, זכר צדיק לברכה, שאיבד את אשתו ואת הבת שלו, אולי יותר, בשואת אירופה, בוורשה. ואחרי המלחמה הוא נשאר עוד מוצל מאש, הוא פגש חבר מהישיבה. שניהם הלכו לאיזושהי מדינה באירופה ונכנסו לישיבה ללמוד. חזרו להיות ישיבי בוחרים. אחר כך הם עלו לארץ, הוא בכל אופן עלה ובנה את עצמו, את המשפחה שלו מחדש. שאלו אותו פעם, איך בן אדם שאיבד כל כך הרבה דברים בשואת אירופה, משפחה, הורים, חברה, ואיך בן אדם יכול להחזיק מעמד בחיים? הוא ענה תשובה ששייכת לנפש. היא לא תשובה שכל כך מובנת לבני אדם, שלא כל כך עוסקים בנפש האדם. הוא אמר שבישיבה כל לילה הם היו רבים האחד עם השני, מי צחצח לשני את הנעליים למחר בבוקר. וכשקמת בבוקר וראית שהחבר שלך, חבר חדר, צחצח לך את הנעליים, זה נתן לך את האפשרות להחזיק מעמד מימי השואה. למדנו רבינו. מישהו צחצח לך נעליים, זה מחפה על אישה, על ילד, אתה מסכים. כי אתה מרגיש שמישהו אכפת לו ממך. זה מה שהאדם צריך. התחושה שאני לא בודד בעולם, שלא זנחו אותי, שיש מישהו בעולם שאכפת לו ממני, זה מחזק את הנפש של האדם. אם נתבונן בזה לעומק, הרבה פעמים תחושת הבדידות, זה בן אדם שמרגיש שלאף אחד לא אכפת ממנו. זה כואב מאוד. זו תחושה מאוד מאוד קשה. לא אכפת לאף אחד ממני, אני מרגיש שלא אכפת לאחרים, אני לבד, אני בודד. אז מי שיש לו אמונה, כמו שדוד המלך אמר, מוזר הייתי לחי ונוכחי לבני אמי, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני, אז זכה, שרב אשרי חלקו, זה מחזק אותו. אבל כשאין את החלק הזה, זה באמת בעיה. ולכן, ילדים שלמעשה גדלים היום, מה שנקרא, ילדים חד-הורים, ילד חד-הורי, הרבה פעמים הוא מרגיש שהוא בודד, שהוא נזנח, שלא אכפת לאף אחד ממנו. עכשיו אתה נפגש איתו, מה אתה אומר לו? אני אוהב אותך, אני אקנה לך, בוא נלך פה, אתה נמצא איתו כמה שעות וכולי. זה לא באמת מה שהוא צריך. הוא צריך את זה, בשמחה רבה, זה דבר טוב מאוד. אבל באמת,
אם האבא יצליח להוכיח לילד, אתה אצלי כל החיים. נכון, אני לא בבית, אני לא ככה, אבל תדע, אתה אצלי כל החיים. אם ילד לא לומד, קשה לו בלימודים, והוא רואה שלאבא שלו לא אכפת, והוא מגיע למוסדות החינוך, אמר לי משגיח בישיבה, אני עובד בחניון לטווח ארוך. כך אמר לי, יש לי חניון לטווח ארוך. ההורים מכנים את הילד בשיעור א' בישיבה קטנה, ולוקחים אותו בשיעור א' בישיבה גדולה. כשאני התקשרתי למשגיח בט"ו בשבט לשאול אותו מה קורה עם הבן שלי בישיבה קטנה, שר כוח, אז המשגיח אמר לי, אתה האבא הרביעי מתוך 160 בחורים שמתקשרים מתחילת השנה, את אף אחד זה לא מעניין. עכשיו הילד יודע מזה, הוא יודע שאף אחד לא מתקשר, לאף אחד לא אכפת ממנו, הוא מרגיש את זה בפנים. אתה צריך, כך הוא אמר לי, חניון לטווח ארוך, אף אחד לא מתקשר לחניון לטווח ארוך, שואל מה שלום המכונית שלי, זה לא מעניין את אף אחד. ככה התחושה של הילד. אבל אם אתה נותן לילד את התחושה שלך אכפת ממנו, ואתה עושה את זה על ידי זה שאתה מתעניין בו ואתה מתפלל עליו ואתה מקשיב לו לשמוע את המצוקות שלו, את הקשיים שלו, אתה לומד איתו, אתה רוצה שהוא יצליח בחיים, אתה אומר לו יש לך יכולות, יש לך כוחות, חשוב לי מאוד שתגיע קדימה. הרבה פעמים מה הילד, מה אתה לא יודע, אולי זה מפריע לו שאתה דורש ממנו, אבל הוא יודע שאכפת לך ממנו, הוא יודע שאתה דואג על כל דבר, שהוא מספר לך משהו אתה מאוד מאוד שמח, גם אם לא קנית לו כלום ולא שום דבר, זה נותן לו הרבה, כי זה מה שאבא צריך לתת לילד. למה אמא לא יכולה לתת את זה? כי הקדוש ברוך הוא חילק את זה לשני חלקים, בגלל שאצל ילד הוא לא יכול להכיל את שני הדברים מהורה אחד. כשאין ברירה, אז כן. אז לכן מורים למשל, אם יש אבא שנמצא עם הילדים שלו לבד, ואין אמא נאמר, או שהיא לא מתפקדת, אז האבא צריך לדעת שיש זמנים, ששם הוא יושב עם הילדים, כמו חבר, משחק איתם וכולי, ויש זמנים שהוא צריך לעמוד עליהם, ואסור לערב אותם ביחד, בגלל שלילד הוא לא יכול, דרך אגב, מה שאמרנו שני הצדדים זה שתי העונות במוח, זו עונה ימנית ועונה שמאלית, כל עונה מפקד על הדברים אחרים. אמא נמצאת בצד שמאל ואבא נמצא בצד ימין, אי אפשר לחבר ביניהם, זה קשה מאוד לחבר ביניהם, לכל זמן ועית. אתה לא נותן לטיפה לילד ונותן לו סתירה, אתה נותן לו לטיפה ואחר כך אתה מעמיד אותו במקום, ככה זה עובד. אותו דבר זה גם אצל הורים, אבא צריך לדעת, נכון, ילד צריך לקבל חום ואהבה, הכל טוב ויפה, את זה בעיקר הוא צריך לקבל מאמא שלו. אם אמא שלו תיתן לו חום ואהבה, היא תיתן לו את הכלים להכיל טוב בחיים, הוא יהיה אבא טוב לילדים, הוא יאהב אותם וכולי, גם אם לא היה לו בבית, אבא. אבל מה התפקיד שלך בתור אבא? זה שני דברים. הדבר הראשון זה שהילד ירגיש שאכפת לך ממנו, זה מה שהוא צריך. באמא הוא לא כל כך צריך את זה, הוא צריך את זה מהאבא, תחושה של האכפתיות. זה אחד. הדבר השני זה שאתה צריך לתת לילד את הכוח להתקדם בחיים. אתה צריך לתת לו כוח, אתה מסוגל, אתה יכול, תלמד, תצליח, אני מרוצה ממך. זה משהו מנגנון שמוציא מהכוח לפועל את היכולות. אלו הם שתי סוגיות מאוד חשובות שנותנות כיוון לחשיבה איך להתנהל עם ילדים כשנפגשים איתם וכשלא נפגשים איתם. זה צריך להיות גם משהו אמיתי. אתה לא יכול להגיד לבן אדם שאכפת לך ממנו, כאשר באמת לא אכפת לך ממנו. וזה צריכים... היה איזה איש אחד, ניגש אליי אחרי אחד השיעורים, היה לי שהוא קצת מתמודד בחיים, אם אפשר לתת לו טלפון של איש מקצוע, שיכול לעזור לו, על פי התורה, מה שאנחנו בסייעתא דשמיא מלמדים. אז נתתי לו טלפון של אברך, אחד מבני ברק, אמרתי לו, תפנה אליו, נראה לי שזה הכי מתאים לך. אחרי תקופה ראיתי אותו, אז הוא אומר לי, אני חייב לספר לך. אני עברתי הרבה בחיים. יש לי הרבה בעיות רגשיות, באתי אליו. חשבתי, הוא יישב איתי, והוא ילמד אותי איך לחיות, איך כך. ונכון, הוא עשה את זה. אבל הוא עשה משהו אחר, שהרבה יותר השפיע עליי. שאלתי לו, מה הוא עשה? הוא אומר, סיימנו את הפגישה הראשונה, הוא מבקש ממני את השם שלי ושם של אמא שלי. אמרתי לו, מה אתה צריך את השם שלי ושם של אמא שלי? זאת אומרת, מהרגע שנכנסת פה בדלת, אתה נמצא תחת אחריות שלי. אני עכשיו אחראי עליך. אני צריך להתפלל עליך יום יום, אני אצליח לעזור לך. אז הוא אומר, זה הבן אדם הראשון, שבכלל אכפת לו ממני.
זאת אומרת, כל הבעיה שלו שזה בדידות, שבן אדם לא אכפת. מה, אכפת לך ממני? כן, אכפת לי ממך. אכפת לי. אז הוא אומר, עצם הדבר הזה, הוא נתן לי את התחושה שיש מישהו שאכפת ממני. בזה הוא עזר לי. נכון, הוא ישב איתי, הוא דיבר איתי, הוא נתן לי את התחושה הזאת. באמת אותו אדם הוא מאוד מאוד מסור, שאנשים מגיעים אליו, אכפת לו מהם. לפני שפתחנו את הבית מדרש ליועצים, אז יש לנו בת משפחה, אישה מבוגרת, שהיא כמה עשרות שנים ישבה ועזרה לאנשים. ואני הייתי נעזר בה, הייתי מתקשר לשאול אותה כל מיני שאלות. כשהיא נפטרה, בעלה אמר לי, פה כולם מכירים אותו, דמות ידועה, הוא אמר לי, אשתי לקחה את הצרות של עם ישראל על הכתפיים שלה והלכה מן העולם. הילקוט הזה הכריע אותה. ואני בעצמי אמרתי אז בעבר, שזה לא, אולי לא ראוי ללכת אליה, כי כל דבר היה אכפת לה, כל דבר כואב לה. זה היה משהו לא רגיל. היום הבן שלה גם כן למד אצלנו, ורואים את אותו דבר, האכפתיות. אני רוצה לעזור לך, יש לי איתך בעיה, מה אני יכול לעזור לך? אנשים לא יודעים שזה מה שכואב, זה מה שחסר לאנשים. תחושה שלאף אחד לא אכפת משום דבר. מחנך למשל בתלמוד תורה. אם הילדים לא מרגישים שמלמד אכפת מהם, אכפת לו מהם, הם לא יכולים לקבל ממנו. אם הם מרגישים שהוא אכפתי, משגיח בישיבה, הוא לא יודע את השם של הבחור, הוא רק יודע לרדוף אחריו ואתה נמצא. מה יכול להועיל לו? מה יכול לתת לו? משגיח בישיבה שאכפת לו מהתלמידים, הוא דואג עליהם, הוא יודע מה המצב שלהם, הוא מתעניין בהם, אז הבחורים מחוברים אליו. זה השלב, המסר הראשון, שהוא מחולק לשני חלקים. המסר הבא הוא קצת יותר טעון. הרי כשאכפת לך ממישהו, אתה רוצה להתחבר אליו. אתה רוצה שהוא ירגיש שאתה מחובר. מה עושים במקרה שלילד יש טענות? עכשיו, לפעמים הטענות הן על הפה. ילד אומר, שמעתי לפני כמה זמן, בחור אחד צעק לאבא שלו, הוא היה בשידוכים, והיה לו קצת בעיות, אז הוא צעק על אבא שלו, כך מישהו סיפר לי, הרסת לי את החיים, והאבא היה שבר כלי. גם האבא אמר לעצמו, אני לא הבעיה, אתה הרי בעצמך יודע מה היה בתוך הבית, אתה חיית בתוך הבית, אמר לו, זה לא מעניין אותי, אתה לא יודע לסדר את הבעיות שלך, זה עולה לילד בפה. יש ילדים שזה לא עולה להם בפה, אבל זה נמצא אצלם בלב. יש כאלו שזה בכלל לא נמצא אצלם במערכת המודע, זה נמצא במערכת הלא מודע. עכשיו אתה רוצה להתחבר אל הילד, אתה לא מצליח, כי יש ריחוק, הריחוק הוא נפשי. אז אתה מראה לילד שאכפת לך ממנו, אבל אתה מרגיש שגם כשאתה מורה לילד שאכפת לך ממנו ואתה רוצה לחזק אותו ולקדם אותו, אתה לא מצליח. יש ריחוק בין האבא לבין הילד. מה עושים במצב כזה? מה אתה יכול לעשות? עכשיו, הילדים גודלים, וכמה שהם גדלים יותר, אז זה נהיה, והם מסתדרים כבר לבד, והם לא נצרכים לאבא. מילא בגיל קטן, אתה עוד נפגש איתם. אבל הילדים מתבגרים, אז הם מרגישים את הריחוק, וזה מאוד מאוד כואב. איך אמר לי אחד? כן, אני מרים טלפון לאבא שלי, שלום, מה נשמע? חוזר על זה 3-4 פעמים. וזהו, וזה נגמר, ומורידים את הטלפון, אומר, בואו שם תורה, אני מבין מה הסיפור, יצאתי ידי חובה ושלום. זה קשה מאוד. זה קשה גם לילד, וזה קשה גם לאבא. השאלה הגדולה, במצבים מהסוג הזה, איך אתה יכול לגשר על הפערים? חוץ מעבר לזה שאתה כבר יודע את התפקיד שלך ואתה מנסה להראות את האכפתיות, שזה די הרבה יכול לעזור. אבל כשיש כעסים, כשיש משקעים, כשיש זיכרונות, השאלה הגדולה, כמה זה יעזור האכפתיות, זה דבר טוב מאוד. גם ילד יכול לומר לאבא שלו, אם באמת אכפת לך ממני, סליחה שאני אומר את זה, אז למה ככה וככה וככה? מה עושים? אז לי ידוע שיש איזו התייחסות בספרים הקדושים, התייחסות מאוד מעניינת, של יהודי שהיה גאון בנפש האדם על פי התורה. הלא הוא רב שמשון רפאל הירש זצ"ל. דווקא הוא היה יודע לגעת בסוגיות כאלו קשות, שאחרים לא נגעו שם. הוא גם נגע בסוגיה של יצחק ורבקה, כידוע, זה לא פשוט. הציבור יודע שאדמו"רי פולין, היה הרבי מגור, ספס אמס גם עוד, הם מאוד יקרו אותו. הם אמרו שכל הדברים שלנו נובעים מיראת שמיים, יש התבטאות, אני לא זוכר אותה, שהרבי מגור אמר עליו, ואמרו, הרבה הדבורים דיברו על כך, שאילולא יהיו, הם אמרו, שמה שעשתה החסידות
באוקראינה בתחילת הדרך, עשה הוא במקום שלו, שאלמלא הוא לא היה נשאר שריד ופליט שם באיפה שהוא היה, בפרנקפורט, בגרמניה, מי יודע. והוא מוביל מהלך עצום, והוא אומר שהכל אפשרי. אז הוא מביא את זה על יוסף ואחים, אני אביא את המהלך. אני חושב שהציבור פה יכול להשתמש בו, אנחנו השתמשנו בו במהלך השנים במקרים מסוימים שהיו צריכים להורות, דווקא להורים לדבר עם הילדים, במצבים לאו דווקא שהבית היה ככה, אלא גם במצבים בתוך הבית, וזה הוכיח את עצמו מאוד. הוא אומר כך, יוסף, כשהאחים הגיעו אליו, הוא התאכזר עליהם. הוא מאוד התאכזר אליהם. ידוע, הוא אמר להם, מרגלים אתם, לקח את שמעון, ואחר כך את בנימין עם הגביע. שואלים המפרשים, בשביל מה צריך את זה? הרי אתה מתגעגע אליהם, אתה יודע שמתגעגעים אליך. הם מגיעים, תצא החוץ, תגיד להם, אני יוסף, בואו נגמור את הסיפור. לכו לאבא, תביא אותו. מה אתה צריך לשלוח אותם, להחזיר אותם, לגרום להם עוגמת נפש, גם אתה, ולא יכול יוסף להתאפק. מה להגיד, הוא לא רצה, הוא כן רצה. למה יוסף היה צריך את כל המהלך הזה? אז מובן זה שהרבה דיו כבר נשפך על זה במהלך הדורות, על ההנהגה של יוסף. ורבי שמשון בן פאי יש יסוד עמוק בנפש האדם. יוסף ידע שאם הוא יתגלה לאחים, אומר להם, אני יוסף, מעין הלשון שלו, אני לא זוכר בדיוק את הלשון, הוא היה הולך לעבדון, ולא היה לו יותר קשר איתם לעולם. כך הוא אומר, לא יותר קשר. למה? כי משקעים זה משקעים. כי הכל טוב יפה, אני אוהב אתכם, אני שמח להיפגש איתכם, הכל טוב יפה. אני לא יכול לשכוח את מה שעשיתם לי. וכך הוא אומר, יוסף הבין שאם הוא יתגלה לאחים, לא יהיה פה קשר. לא יהיה פה קשר. יכול להיות אפילו השנאה יכולה להמשיך הלאה. לכן יוסף מה הוא עשה? הוא אומר, יסוד עצום בנפש. אם שני אנשים, יש משקעים ביניהם, ואחד כועס על השני, בנידון דידן, שילד כועס על אבא שלו, כועס על ההורים שלו, במודע או בלא מודע. אז הוא אומר, שהדבר היחיד שיכול לאחד ביניהם, זה אם אחד יצליח להוכיח לשני, להוכיח לו, שלא הייתה ברירה, נאמר בנידון דידן, ושיש מהלכים מסוימים שאדם עושה אותם, ואין ברירה. זאת אומרת, יוסף רצה לשמוע מהאחים, שמעולם מכרו אותו, אבל זה כואב להם. זה כואב להם, הם מתחרטים על זה. אומר רבי שמשון בן פאי זצ"ל, אם יוסף ישמע שהאחים כואב להם מה שקרה, זה מדלג על המשקעים, וזה מחבר בנפש לעתים יותר ממה שהיה קודם לכן. אולם אם הוא יתגלה עליהם, והוא לא ישמע מהם שזה אכפת להם, זה כואב להם, הוא לעולם לא יצטרך להתחבר איתם. הוא לא יצליח לעולם להתחבר, ולהפך, זה יתרבה ויגיד, מילא שאתה רחוק מהם רחוק, שאתה נמצא איתם ביחד, כל הזמן אתה זוכר, עשו לי ככה, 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 זה לא נגמר. לכן, יוסף עשה את הדבר הזה, הוא רצה לראות איך הם מגיבים. וכשהוא שמע על בנימין, שקודם כל הוא שמע בפעם הראשונה שהם אמרו, שראובן אמר להם, אבל אשמים אנחנו על אחינו אשר היינו בצרת נפשו והתחננו אלינו ולא שמענו אליו. ויוסף, זה מפריע להם המצב שהם עשו. הוא חיכה. למה? הוא אומר, זה מפריע להם. עברו עם יעקב אבינו הרבה דברים. אצל בנימין, שהוא ראה שעכשיו הם הולכים לאבד אח, אם הוא היה אומר, אומרים לו, טוב, מה לעשות? איבדנו אחד, אז איבדנו עוד אחד, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. אבל כשהוא שמע שזה כואב להם הדבר הזה, אז הוא ריחם עליהם. נכמרו רחמיו, ואז הוא התחבר אליהם. מזה אומרים הספרים הקדושים, אם קרה לך משהו עם מישהו, ואתה רוצה עכשיו ליישר את ההדורים, אתה מגיע, אתה מבקש ממנו סליחה וכולי,
הכל טוב ויפה, עכשיו אתם יושבים, נפגשים ביחד. קשר, כמו שהיה קודם, אין. אבל אם אתה תשב איתו, ותסביר לו, בוא אני אסביר לך מה עבר עליי. בוא אני אסביר לך את כורח המציאות. בוא תבין איפה אני נמצא. בוא תבין מה היה המהלכים. המהלכים הללו לא קשורים לך. ואני לא באתי להתעלם ממך. זה מכורח המציאות הדבר הזה. אומר רבי שמשון רפאל עיר שהדבר הזה גורם לחיבור בין שני הצדדים. כי אתה מבין את המהלכים שהצד השני הוביל, שהוא לא עשה את זה נגדך, או יותר נכון שהוא לא התעלם ממך ולא חשב עליך. אותו דבר במצבים שלנו. זה רגיש מאוד, זה תלוי הגיל של הילד, אבל אני אספר לקבוצה פה סיפור, וכל אחד יקיש את זה למצב שהוא יכול להשתמש בזה. היה לנו עכשיו סדרה באיזשהו מקום, ישיבה לבעלי תשובה. לא היה פשוט, יש המון בעיות. חוסר דוגמה אישית, והמון בעיות עם הילדים. ואנחנו אמרנו שמה להורים, שהיום כבר הילדים גדולים, והילדים כועסים על ההורים, כי הם התנהגו איתה בתקיפות בילדות וכו'. ויש הרבה מאוד משקעים בין ההורים לילדים. נתנו להם עצה, לשבת עם הילד, ולדבר איתו, ולהגיד לו, בוא אספר לך מי הייתי, מה עברתי בחיים, לאיפה הגעתי, ממה אני מפחד, למה עמדתי עליך, תשב, תדבר עם הילד. הסטייפל היה מבקש סליחה מהילדים שלו. רב חיים סיפר, אבא היה מבקש סליחה. אז לא אמרתי לו תבקש סליחה, תשתף אותו בבעיה שלך, שיבין שהוא לא חי בעולם לבד. שיבין שהוא לא, אתה לא איזה בן אדם שקמת בבוקר ולחצת על כפתור והחלטת קרה וקרה. יש חיים, יש כורח המציאות, יש בעיות, יש דברים שהקדוש ברוך הוא מסובב ומסבב. מה אתה יכול להבין? הוא אמר לי, מתי הוא עשה את זה? בפורים. הוא אומר, בפורים, ישבתי עם הילד ברכב, ופשוט פתחתי את הלב, סיפרתי לו את כל רקע החיים שלי מההתחלה, ועד איפה שהוא הגיע. ואז הוא אומר לו, אני ממש מתנצל לפניך, שאתה סבלת מזה, אבל מה אני יכול לעשות? אני בתור בעל תשובה, נהייתי חרדי, מפחד על הילדים, לא יודע דוגמה אישית, לא יודע, תפסת אותך בכוח, תפסת אותך כי אני אוהב אותך, וכו'. הוא סיפר לי, הילד שולד בגיל 15, הילד התחיל לבכות, והוא שם את הראש על האבא, ובכה איתו ביחד, הוא אומר, אבא אני אוהב אותך. פעם ראשונה שמעת המילים הללו מהילד. הוא אומר, והילד הזה סבל ממני מרורות. הוא ירד מהדרך הילד. לא נהיה חילוני לגמרי, אבל הוא עזב את הישיבה, פרה הכל, והוא מסתובב עם הלבוש, אבל איך אמר לי אבא? אמא אמרה, מצאנו את התפילין של הילד במחסן למטה. נו, אז אתה מבין כבר, שומע לך בבוקר, שאני להתפלל איפה הוא מסתובב. הוא הצליח להתחבר אליו. כמובן, זה לא פעם אחת. לכן חשוב מאוד מאוד, שהרבה פעמים במצבים מסוימים, שאבא יישב לשוחח עם הילד על המצב. כי הילד אומר, מה זה האבא הזה? מה הוא עשה לי? אני לא כמו כל הילדים. תשב איתו, תסביר לו. תגיד לו, אתה צריך להבין, זה כורח המציאות, לא תמיד אבא מתאים לאמא. הרבה קשיים היו, אני לא ישנתי בלילות, נראה לך שאני שמח במה שקרה, נראה לך, זה לא, ממש לא קרה. אתה צריך להבין אותי, אני מבין אותך, אתה צריך להבין אותי. אומר רבי שמשון רפאל הירש, שבדבר הזה מצליחים לחבר בין נפשות, בבחינת ונפשו קשורה בנפשו, אפילו במצבים הכי קשים. אפילו במצבים הכי קשים. הייתה פעם אמא, שהילד שלה, הוא ישב אצלנו בשיעור, זיכני הקדוש ברוך הוא להיות בישיבה 7 שנים לבחורים מתמודדים. ופעם עשינו להם שיעור על מה שילד מגיע לעולם, איך אמא צריכה לתפקד, ואם היא לא מתפקדת בצורה הראויה, אז יש השלכות. אז ישבתי בשיעור, הילד יושב עליי אחד הבחורים, אני זוכר אותו, והוא שומע את הדברים, הוא אומר, אני בדיוק מה שאתה אומר, מה שאתה אומר, אני מתמודד. אז אמרתי לו, חצי בדרך צחות, תרים טלפון לאמא שלך, תשאל אותה מה היה כשנולדת. עכשיו, הוא אין לו בעיה, הוא עושה את זה בתוך השיעור. הוא לא מחכה אחרי השיעור. בתוך השיעור מרים טלפון לאמא שלו, אומר, אמא, מה עברתי כשנולדתי? אז היא אמרה לו, למה אתה שואל? הרב שלי אמר, מה, הרב שלך מקובל? איך הוא יודע? אמרתי, לא מקובל, אני לא מקבל, אבל לפי הנתונים. בקיצור המעשה, היא נרשע מאוד מאוד. הילד הזה הגיע לעולם, האמא עברה שם סיבוך, היא לא טיפלה בו בתחילת החיים. אז האמא, אחרי כך דיברתי איתה, מה לעשות?
אמרתי לה, תשתפי אותו. היא לא גידלה אותו כשהוא בא לעולם. ילד שאמא שלו לא מגדלת אותו כשהוא בא לעולם, זה לא המקום כאן להסביר שיש לילד אחר כך לא קצת התמודדויות לחיים. יש התמודדויות לחיים. כי את הבסיס של הנפש בתחילת החיים אין לו. אז היא שואלת אותי, מה אני יכולה עכשיו לעשות? אמרתי לה, תדברי איתו. תספרי לו מה עבר, מבחינה רגשית. תגידי לו, אתה באת לעולם, אני עברתי סיבוך, אני עברתי כאן, אני עברתי ככה. זה מאוד חיבר בין הילד לבין האמא. משום שהוא פתאום הבין שאמא שלי עברה כך וכך, אין לה עניין להילחם איתי. היא עברה את זה. ולכן הדיבור מחבר מאוד. אני אומר פה לקבוצה, לא עם ילד בכל גיל אפשר לדבר, אבל יש מצבים שלפעמים אבא אומר לילד, אני לא שמח במצב הזה, זה כואב לי, אל תחשוב וכולי, אבל תדע לך שזה היה כורח המציאות, אני עברתי הרבה, המצב הזה יכל למוטט אותי נפשית אם הייתי נשאר, וגם לא תמיד זה תלוי באבא, זה יותר קל, כן? זה עוד יותר קל. אבל האבא יכול לשתף את הילד בדברים, וזה מאוד מחבר את הילד לאבא, כי זה נותן לילד משמעות למה שהוא עובר. אמר פעם אחד הרבנים, אם אתה רוצה להתמודד עם קושי, תטיל משמעות לקושי. כשמטילים משמעות לקושי, נולד רצון. זה אמרה ששייכת לנפש. אותו דבר ילד שיש לו קשיים, אז ממילא אתה משתף אותו, ואז אתה מסיר את הכעסים שלו, ואת המשקעים, ואת הריחוק. זה גורם לחיבור גם בעצם זה שאתה מדבר איתו ומשוחח איתו, ושם את הדברים על השולחן. זו עוד סוגיה. עכשיו, יש עוד סוגיה נוספת, שהיא למעשה מחברת בין כולם, בדיבור של הילד, של האבא עם הילד, מבחינת האמונה והביטחון. אני רוצה לשתף כאן את הקבוצה. ביום מן הימים קיבלתי טלפון מהרב עזריאל טאובר זצ"ל. לא הכרתי אותו, ראיתי מודעות שלו וכולי. הוא אמר לי שהוא רוצה לקבוע איתי פגישה. הנכד. אז אולי הוא מכיר את הסיפור הזה גם כן. אז אמרתי לו, אני אבוא. אז הוא קרא לי שם בסוף עזרת תורה שם למעלה, מי זה אצל הבן שלו. למעלה לפגישה, ישבתי אצלו 2.5 שעות. אני מגיע לפגישה, מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, אני בן אדם מבוגר, ואני לא יודע כמה זמן עוד אני אחיה. ואני שמעתי על השיעורים שלך, אני רוצה לתת לך את עיקרי התורה שלי, שתמסור את זה לאחר 120 שנה שלי. שאלתי אותו, אתה חולה? הוא אומר לי, לא, אני בריא, חוץ ממה שאני מתמודד. אז אמרתי לו, אז למה אתה קורא לי? למה אתה... מה? הוא אומר לי, אני לא יודע מה יהיה. אוי מרגויסה, כמה ימים לאחר מכן, הגיע לבן שלו, נתן לי 2 דיסקים, יש כאן 16 שיעורים, שאבא שלח לך. לקחתי את זה, אני בן אדם שאין לי כל כך הרבה זמן. שמתי את זה בבית בפינה, וזהו. מיד לאחר מכן, הוא חלה במחלה, ותוך כמה זמן הוא הצליח לקרוא לי פעמיים, ואחר כך הוא הלך מן העולם. טוב, ישבתי בשבת סמינר ליד הרב זמיר כהן, שליטה, וסיפרתי לו את זה. אז הוא אומר לי, ושמעת את הדיסקים? אמרתי לו, לא. אומר לי, מה, אתה לא מבין שזה צבוע שכימרה? מה, אתה לא מבין שמשמיים גלגלו את זה? צריך לשמוע את זה ותביא לי גם. אמרתי, טוב, אני אשמע את זה, שמעתי את זה לא פעם ולא פעמיים, ומשם היה שם כמה דברים שלא ידעתי מהם. הוא מביא יסוד. הרי ידוע שיסוד של בית זה שיש אבא ויש אמא, ויש שלום בבית, יש אהבה ואחווה ושלום ורעות, וזה בונה את הילדים. אמר הרב עזריאל טאובר, אני ראיתי משפחות שההורים גרושים. והיה טוב שיהיו גרושים, כי יש משפחות שההורים בתוך הבית, וזה תמרות אש ועשן, ויצא להם הילדים הכי טובים בעולם. תסביר לי איך זה מסתדר עם חוקי החינוך של דורנו. כך הוא שואל. ואני ראיתי. עכשיו אני לא צריך שהוא יראה, אני בעצמי ראיתי, אנשים שעשו את השגיאות הכי גדולות בחינוך, יצא להם ילדים פרחים. איך זה מסתדר? ואז הוא אומר יסוד עצום. זה יסוד קצת רגיש, יסוד רגיש, ולא באתי פה לתת מוסר, אלא רק להתחזק ולחזק. הוא אמר כך, בדרך כלל כשיש בלגן בין אבא לאמא, יש הרבה כעסים. הרבה כעסים, הרבה משקעים, הרבה זיכרונות,
ודברים שאמר לי תלמיד לפני כמה ימים, שכל פעם שעולה לו הזיכרונות ממה שהוא עבר, הוא עבר הרבה מאוד, והגברת שלו גם הושיבה אותו בכלא גם כן, 21 חודש, כשהוא יצא מזה בסך הכל בג' כסלו, כמדומני, וכמה ימים, והכעסים זה נורא והיום. במצב כזה, זה נקרא, לא זכרו אש אוכלתם, אין שכינה בבית. אמר רב עזריאל טאובר, שאם אחד משני הצדדים, או האבא או האמא, אומר לעצמו, אני מוציא מהראש שלי את הכל, אף אחד לא עשה לי כלום, אף אחד לא פגע בי, אף אחד לא עשה לי שום דבר. זה רק הקדוש ברוך הוא עשה את הכל, ואדם מכניע את עצמו, ומתנהג מכאן ואילך במידת החסד. לא כועס, לא רב, לא נלחם, מוותר, לא אכפת לו שום דבר. אשכון דקה, הוא אומר. יש עליו השראת השכינה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, תן לי, חנך לך את הילדים. ולכן לאנשים כאלו בבתים כאלו, יוצאים להם ילדים פרחים ללא פגע. כי הוא אומר, לא תמיד זה ביד האדם, זכו שכינה ביניהם, הכל טוב יפה, אני מוכן להביא את השכינה הביתה, היא לא מוכנה להביא את השכינה הביתה. לא מסתדר איתה, מה אתה רוצה לעשות? אז השכינה הולכת, אבל אם בן אדם מכניע את עצמו, ומחליט שהמסלול שלו יהיה וזה קשה מאוד, כי זה בנפש, זה למחוק דברים בנפש, זה לזרוק אותם, זה לוותר, זה להעביר, זה משימה של חיים. אבל אם בן אדם עושה את הדבר הזה והוא מתחבר אל הקדוש ברוך הוא ואומר לקדוש ברוך הוא עשינו ולא אנחנו, מה שאתה נתת לי זה המסלול חיים שלי, זה מה שעברתי, קבל את הכל באהבה, אין לי תלונות, אין לי מריבות, אין לי כעסים, אין לי שום דבר, מעביר את הכל. אתה יושב עם הילדים, אין לך טענות על אמא, לא כלום, מעביר בונו, מעביר את הכל. האדם כזה, אמר רב עזריאל טאובר, הקדוש ברוך הוא מחנך לו את הילדים, הם לא ייפגעו. זה המסר שאנחנו רוצים להעביר. הרבה פעמים יש משקעים בלב, יש כעסים, זה לא טוב לילדים. מה שצריך לעשות זה הכנעה חזקה, אפילו שלפעמים בן אדם מרגיש שעשו לו עוול וכולי וכולי וכולי. תבין שאין כל כך את הבעיה הזאת, שהבעיה יותר בצד השני, זה הרבה יותר קל. אבל גם אז אבא צריך להיות חכם ולהגיד, אפילו שילד יודע שאמא שלו לא יודעת להתנהג, אבא חכם צריך להגיד לילד, אל תכעס על אמא שלך, זה אמא שלך, זה ככה, לא אני כועס, לא אתה כועס, כל אחד בדרך שלו וכולי. אני רוצה לסיים בדבר אחד ששמעתי מהגאון הצדיק רבי אריה שכטר זצ"ל, שהיה חוזר על זה כמה וכמה פעמים. גאון הצדיק רבי אריה היה אומר שכתוב בזוהר הקדוש שיש אנשים שחייבים להתחתן פעמיים ולא יעזור להם שום דבר. והחידוש הגדול שהוא אמר שהזיווג השני שמתחתנים הוא הזיווג הראשון שלהם. והזיווג הראשון שמתחתנו זה לא הזיווג שלהם בכלל, זה רק תיקונים מסוימים שהם צריכים לעבור בעולם הזה והדברים עתיקים ועמוקים. רבי אריה היה אומר את זה הרבה, שהרבה פעמים אדם מתחתן פעם שנייה, אומר טוב זה פעם שנייה, זה כבר, תדע לך שהזיווג השני זה הזיווג הראשון שלך. והזיווג הראשון זה בכלל לא הזיווג שלך. אז למה אתה צריך לעבור את זה? זה חשבונות שמיים שאף אחד לא יכול לענות עליהם תשובה. אולי הארי הקדוש יכול לענות על זה תשובה. אין לנו מי שיכול לענות על תשובות על דברים, אולי צדיקים שאני לא מכיר, אני לא יודע. גם צדיקים שאני מכיר הם לא יגידו. ככה אמר אחד מגדולי ישראל, שיש הרבה גדולי ישראל שיודעים הרבה דברים אבל אסור להם לגלות. כמו אותו צדיק שאמר לי במשכיל בעת ההיא דום, לפני 30 שנה אמר לי, תן להם, אמר, תן להם, חושבים שמנהלים את העולם, תן להם. בוא נחכה, נראה מה יהיה בסוף. אני רציתי לצאת להגיד להם את זה, אז הוא ממש נזעק שאני לא אוציא מילה מהפה. אז אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על הזכות לבוא ולדבר כאן בפני הקבוצה, ומקווה שבאמת הדברים שנאמרו כאן יהיו לתועלת, יש הרבה חומר למחשבה כאן, איך לפעול מבחינה מעשית, במיוחד החלק האחרון שהוא קשה יותר, והשם יעזור שיהיה הכל לתועלת, ושנראה נחת מהילדים, ושכולם יצליחו לבנות את הבתים שלהם, ושיהיה להם שמחנו כמו תניתנו, שמחה גדולה והרבה הצלחה. יישר כוח לבעל האכסניה, שאנחנו זוכים להיפגש כל שבוע וללמוד ביחד, וגם לרב המארגן, שבאמת דיברנו בעבר, הוא מאוד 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 רצה, והסתייע מילתא שעכשיו אנחנו נפגשנו. מקווה שהדברים יהיו לתועלת. תודה רבה שהקשבתם.